אני רציתי לשאול אותך בקשר למילים יכולות להרוג. ובאמת, זה באמת מוטיב שאני שמעתי את בתי המשפט אומרים מילים יכולות להרוג כנגד אותם בלוגרים לכאורה שהם עשו דברים מה שעשו. ובאמת אני רציתי לשאול בקשר למילים יכולות להרוג, מה עושה לאימא שהיא נמצאת באיזושהי ועדת החלטה ובעצם אומרים לה שהיא לא, שכבר יש לה איזה 3 ילדים, ואומרים לה שבעצם היא חסרת מסוגלות הורית לאיזשהו מצב מסוים של הילדים שלה ברגע זה. מה זה עושה לה בעצם? האם זה מחיה אותה יותר או שזה הורג אותה יותר? את כמובן אימא, אז אולי את יכולה קצת לחוש מה אני שואל. ועדת החלטה, בוועדות החלטה הורגים את ההורים. בעצם אומרים להם, אתם הורים פרשים, אתם לא שווים שום דבר. אתם לא הורים שמסוגלים לגדל את הילדים שלכם, אתם לא כשירים, אתם לא מבינים, אתם לא יודעים. הופכים אותם לאפסים קטנים, ובקלות שוללים מהם את הזכות ההורית שלהם. מי הם בכלל שישבו בוועדת החלטה ויחליטו מי הורה כשיר ומי לא הורה כשיר? מה הם, פסיכולוגיות, פסיכיאטריות, מאבחנות? באיזה זכות בכלל ובאיזה אומץ ובחוצפה כזאת לבוא ולהגיד לאימא, את לא אימא טובה, את לא אימא כשירה? איך ייתכן דבר כזה? אבל, והבעיה הגדולה ביותר, שהשופטים בבית המשפט מאמינים למילים האלה, קונים את מה שפקידת הסעד אומרת להם, חותמים להם על זה ונותנים להם את הסמכות גם כן לפעול. סמכות שאין להם בכלל, סמכות מקצועית, הם לא פסיכולוגיות, לא פסיכיאטריות. מאיפה הדבר הזה בכלל קם וצץ? באיזה זכות? בכזאת קלות מוציאים ילדים מהבית. מדובר פה בדיני נפשות, זה ילדים. זה לא עגבניות בשוק. יש פה המון המון עוולות במדינה הזאת, אבל כשמדובר בילדים, זה האסון הנוראי ביותר. אי אפשר לשתוק על דבר כזה. חברים, תחשבו שבאים לוקחים לכם את הילדים מהבית. אתם עניים. אז עם תקציב כזה ענק, התקציב הוא התקציב השלישי בגודלו במדינת ישראל, 8.2 מיליארד שקל בשנה, שמופנים לכל הגופים המופרטים, במקום שיקחו את התקציב הזה, וישקמו את המשפחות בתוך הקהילה. זה מאוד מאוד פשוט לעשות, אבל לא רוצים לעשות את זה. הפנימיות, המוסדות מופרטים, זה עסק כלכלי. אתם חייבים להבין את זה, זה עסק כלכלי. נקודה, 3 סימני קריאה. עסק כלכלי שמגלגל מאות מיליארדים כל שנה על חשבון ילדים, על חשבון משפחות עניות, על חשבון הורים ואימהות חד-הוריות, גרושות, עולות חדשות, שאין להם את הכוח להתמודד מול המערכת הגדולה והזדונית הזאת. אין להם את הכוח. ואז בקלות הם מבצעים בהם את הפשיעה הזאת. זה פשע. זה פשע. חטיפת ילדים זה פשע ממדרגה עליונה. אז אני שוב פעם קפץ לי משהו שאמרת, זה שבעצם העובדות הסוציאליות הן פסיכולוגיות או פסיכיאטריות, אבל אני קצת יקשה עלייך. העובדות הסוציאליות הן תמיד מביאות חוות דעת של פסיכולוגים ופסיכיאטרים שכן צריך להוציא את הילדים מהבית. הן מביאות הרבה חוות דעת. כל החוות דעת שהן מביאות תמיד מראות שכן צריך להוציא את הילדים מהבית, גם אם האמא כבר יש לה 3 ילדים והיא כבר מגדלת אותם והכל בסדר. אז בעצם היא כן מביאה חוות דעת, והשופט, מה הוא כבר יכול לעשות? יש כבר חוות דעת של הפסיכולוגים ושל הפסיכיאטרים, אז מה הוא כבר נשאר לו לעשות בעצם? אז בעצם העובדות הסוציאליות כן, באמת כן מביאות חוות דעת אותנטיות, אמיתיות של פסיכולוגיות ופסיכיאטריות? לא, התשובה היא לא. התשובה היא שפקידות הסעד מביאות חוות דעת מהפסיכולוגים הפסיכיאטרים ומכל העמותות ומכל הגופים שהם עובדים איתם, שמשתפים איתם פעולה. זאת התשובה. כדי שיהיה אבחון אותנטי ואמין, רצוי שאותה משפחה, אותם הורים יעשו אבחון
אצל אדם פרטי, אצל פסיכולוג פרטי, פסיכיאטר פרטי, מאבחן פרטי. אבל לשם כך דרוש כסף, ולמשפחות האלה אין כסף. אז פקידות הסעד מנדבות את, את השירות הזה, כשבעצם פה זה, פה זה חתול בשק, זה מוקש. כי כל הגופים האלה שמאבחנים עובדים, עובדים עם משרד הרווחה, בשיתוף פעולה עם פקידות הסעד. לכן זה לא אותנטי. אוקיי, אבל אוקיי, זה דברים שצריך לדבר עליהם, אבל כמובן אנחנו יודעים מעבר לזה שפקידות הסעד ועובדות הסוציאליות תמיד מביאות חתימות של כל מיני אורגנים שנמצאים בוועדות ההחלטה, ועל ועדת החלטה כמובן אנחנו יודעים שהייתה ועדת גילת, שהיא אמרה המלצות מאוד מאוד נוקבות לגבי אופן פעולתם של ועדות ההחלטה, ובעצם משרד הרווחה עד היום לא אימץ אף המלצה של ועדת גילת. לדוגמה, ועדת ערר מיוחדת לוועדת החלטה, אמנת שירות של לשכות הרווחה, נציב קבילות על ועדות על עובדות סוציאליות, על ועדות החלטה. ממש שורה מאוד ארוכה של המלצות של ועדת גילת, ובעצם אף המלצה עד היום לא הומצה. כמובן גם ייצוג משפטי בוועדת החלטה, תיעוד החלטות ועדת החלטה בפרוטוקול, אבל לא, משרד הרווחה הוא אף פעם, הוא לא אימץ את ועדת גילת, כי הוא לא רוצה שבעצם להביא לשופט איזשהו דילמות שהיו בוועדות ההחלטה, הוא רוצה בעצם להביא איזשהו מסמך פשוט שכתוב שם, ועדת ההחלטה החליטה פה אחד או החליטה להוציא את הילד מהבית, והשופט כמובן, מה הוא כבר נותר לו לעשות? וכמובן ההורים מגיעים לשם ללא ייצוג משפטי, כי ככה קבע בעצם משרד הרווחה, אז משרד הרווחה בעצם פועל בדרך עורמה להוציא את הילדים מהבית, ובעצם גם אם ההורים יביאו איזשהו פסיכולוג או פסיכיאטר, הרי משרד הרי הוועדת ההחלטה יש לה את הפסיכיאטרים שלה, שהם כבר עובדים הרבה מאוד שנים ביחד, ובעצם הם יוציאו את הילד מהבית, אם הוא ירצה ואם הוא לא ירצה, כי ככה תהיה המלצה פה אחד לפני השופט. והם יודעים שהם צריכים לשנות את ועדת ההחלטה, היו המלצות כמובן גם של ועדת גילת, גם של מבקר המדינה, והם לא עושים את זה, כי יש להם, הם לא רוצים באיזשהו מקום לפגוע ב... יש שם הרבה בשר, הרבה כסף בדבר הזה, והם לא רוצים לפגוע בזה, בגלל זה הם לא מאמצים את המלצות הוועדות, והם גם מוליכים את ההורים שולל במשך השנים, הם כל פעם מקימים איזה ועדה, אומרים, אתם, יש לכם רחשי ציבור, אז הקמנו לכם את ועדת גילת. אחרי כמה שנים, ועדת גילת מוציאה המלצה, לא מיישמים. אז אחרי זה עושים מבקר המדינה, אחרי זה יש ועדת צילמן, אחרי זה יש ועדת סלונים לבוא. אף המלצה לא ממוצה, לא ממומשת. ובעצם משרד הרווחה, בעצם אפשר לומר, ממשיך לרמות את המשפחות במשך שנים.